אנחנו נדבר היום, נמשיך את מה שדיברנו בשיעור שעבר, על הדרך לאדם להתחבר לנשמה שלו. להתחבר אל הפנים. אולי נזכיר את יש גמרא במסכת נידה שאומרת שתינוק נמצא ברחם אמו, אז כתוב שהוא יקלח את הגמרא, לפי כמותו בפנים, כשנמצא ברחם אמו, כתוב שהוא מקופל כמו פנקס, ביטוי שם בגמרא, ונר דולק לו מעל ראשו, וצופה ומביט מסוף העולם ועד סופו. אני אקרא לכם. הנה. דרש רבי שמלאי, למה הוולד דומה במאי אמו? לפנקס שמקופל, הוא מונח ידיו על שני צדעיו, שתי הצדעיו על שתי הרכבותיו וכו'. ונר דלוק לו על ראשו, וצופה ומביט מסוף העולם ועד סופו, שנאמר בהילו נרו עלי ראשי. ראיתי שהמהר"ל מסביר שהנר הזה זה הנשמה, כאילו נר, כתוב נר השם נשמת אדם, נכון? אז כשהוא עדיין במאי אמו, הנשמה אין לך סימות. כשהוא נולד, אז כבר, יש כבר את ההתחברות של הגוף של האדם לנשמה, ואז הגוף הוא דומיננטי, והוא לא יכול לראות מסוף עולם ועד סופו. אבל בשעה שהוא נמצא במאי אמו, עדיין הוא לא מחובר לגוף. הגוף הוא לא המוביל. הוא קיים, הוא נוצר, הוא מתרקם כעת, אבל הוא לא המוביל. ולכן מה שיותר דומיננטי זה הנשמה. לכן באותה שעה, הנשמה מאירה בתוכו, והוא צופה מביט לסוף עולם ועד סופו. שנאמר, בהילו נרו עלי ראשי, לאורו אלי חושך. ואל תטמע, הגמרא מביאה לזה הוכחה, מאוד מעניינת. שהרי אדם ישן כאן בארץ ישראל, ורואה חלום באספמיה. זאת אומרת, יש בחלומות, אדם יכול לחלום על מקומות שבחיים לא היה בהם. וכשהוא חולם, זה יכול, אתה בודק, זה חלום אמיתי. איך זה יכול להיות שאדם יכול לחלום כאן על מה שקורה באספמיה, הכוונה בספרד, כן? ספניה. איך אדם יכול להיות בארץ ישראל לחלום על החלום שקורה בספניה? אבל זה קורה. איך זה קורה? אז הוא אומר, כשאדם ישן, הגוף שלו נח. ושום דבר לא מטריד את דעתו. כן? ואז הוא חולם חלום שהוא אחד מ-60 בנבואה. זאת אומרת, הוא יכול לחלום חלום של מקום רחוק בזמן הווה, או שהוא חולם חלום של זמן עבר או של זמן עתיד. איך זה קורה? זה אומר שכמו שכשהוא עובר במאי אמו, הנשמה מאירה יותר מהגוף, ואדם רואה בפרספקטיבה של נשמה, כך גם כשהוא יושן יש משהו מזה. לא לגמרי, עדיין הוא חי, הוא חי, הוא אפשר לעורר אותו וכו'. אבל זו דוגמה להבין איך זה קורה. כשאדם יוצא, כתוב שם, כיוון שבא לאוויר העולם, בא מלאך וסתרו על פיו ומשכחו כל התורה כולה, שנאמר לפתח חטאת רובץ. אף על פי כן, משביעים אותו את האדם באותה שעה, שתהיה מחובר לנשמה, תהיה צדיק ואל תהיה רשע וכו'. שנאמר, כי לך תכרע כל ברך, תשבע כל לשון, וכו'. זאת אומרת, יש תיאור בגמרא שמתאר את הזמן שבו הנשמה היא הנשמה שהיא מובילה את האדם. יש רגע של שכחה, ויש שבועה שמשביעים את האדם לחזור לאותו מקום שבו הוא מסוגל לראות שוב מסוף העולם ועד סופו. דבר דומה, מאוד דומה, מאוד מאוד דומה. התהליך הזה יש על אור שבעת הימים. אנחנו אומרים שלעתיד לבוא, והיה אור הלבנה כאור החמה, ואור החמה יהיה שבעתיים כאור שבעת הימים. זאת אומרת, מה זה אור שבעת הימים?
הכתוב שביום הראשון נברא אור, נכון? וביום רביעי נבראו המאורות. מה פירוש המאורות? השמש, הירח וכוח. אז איך היה אור ביום ראשון בלי מאורות? כן? שאלה של כיתה א', כמובן. והתשובה היא שיש אור, שהוא עדיין בלי כלים של שמש וירח וכו'. ואחר כך הכלים של השמש והירח הם אלה שמבטאים את האור. אני יודע שזה הפוך מחשיבה של ילד. ילד חושב שמקור האור זה השמש, נכון? אבל כל אחד מבין שגם אם לא הייתה השמש, היה בעולם אור. כן? אור לא נוצר מהשמש. האור הוא בריאה. שהשמש היא מביאה אותו לידי ביטוי. אני צריך להסביר את המשפט הזה. עוד פעם נסביר אותו. יש בעולם, נגיד, עגבניות, בסדר? כן? עגבניות, סתם אני אומר, דוגמה. עגבניות. כן? תארו לעצמכם שיום אחד בעיר יש איזו מחלה וכל העגבניות בעולם נפגעות ולא צומחות והתבטלו עגבניות. אין עגבניות יותר. יכול להיות? יכול להיות. כן? האם בריאת העגבנייה נעלמה? לא. אם אדם ייקח זרע של עגבנייה, ישתול אותו באדמה, תצמח עגבנייה, נכון? לפי חוקי העגבנייה. חוקי העגבנייה קיימים בעולם, נכון? הצמח המיוחד הזה, המרקע המיוחד הזה, והטעם, והויטמינים, וכו', שהוא לא מלפפון ולא, ולא פלפל ולא זה, קיים, נכון? יש כוח עגבנייה בעולם, קודם שיש לך עגבנייה. עגבנייה היא מביאה ידי ביטוי את כוח העגבנייה. פשוט, נכון? האדם הראשון נוצר לפני שנה, נוצר ביום הראשון. הגוף שלו נוצר ביום ה... כן? האור נוצר ביום הראשון. הרמב"ן אומר, הכל נוצר ביום הראשון. זה זוהר, הכל נוצר ביום הראשון. אבל לאט לאט הוא מתחיל להופיע, כן? הוא מופיע בחלקים. אז זה מאוד, אם אדם מתבונן קצת, זה מאוד קל להבין איך זה, איך תהליך היצירה. זה כמו שקורה לנו, אגב. כן? אתה רוצה בית, יש לך את הרצון של הבית, יש לך את התוכנית של הבית, יש לך את ה... אתה בונה אותו במחשבה, נכון? אתה גם תכנן את הכסף, ובסוף אתה גם כן בונה את הבית בפועל. לפני שהוא נולד בפועל, הוא נולד במחשבה. אצל בני אדם, שזה שהוא צריך לייצר, אדם לא יוצר יש מאין, אבל בכל מקרה, לקח את הליך באדם, הוא יוצר יש מיש, אתה בונה בית מאבנים שכבר קיימות, כן? אבל כשאתה שהוא בורא יש מאין, זה גם ככה, הוא קודם כל חושב, מתכנן, בלשון המדרש כתוב, כמו אדריכל שיש לו פנקסאות ודפטראות, זאת אומרת, תוכניות. יש תוכניות לעולם, ואחר כך העולם מתקיים. הסתכל באורייתא וברא אלמה. אז גם אנחנו, בני אדם, כתוב שבשבעת ימי בראשית, היה אור, והאור הזה היה אור בלתי מוגבל. שוב, שאדם רואה בו מסוף העולם ועד סופו. אבל אחר כך, האור הזה נכנס לתוך כלים, שמש, היא צמצמה את האור לכלים שאדם מסוגל להכיל. ובלשון חכמים, למה גנז הקדוש ברוך הוא את אור שבעת הימים, שזה אור שאדם שוב קולט את הכל? כיוון שאדם היה משתמש בו לרעה, כן? אם אדם יכול להסתכל בתוך מה שיש לחברו, הוא יודע איפה הוא מטמין את כספו, ואז הוא גונב לו אותו. זאת אומרת, אחרי ירידת, כן, אחרי שאדם חטא. או שאדם מסתכל במקומות לא צנועים, כי זה ממקום של חיסרון. כן, כשאדם מסתכל, אז האור הזה יכול להיות בתוכנו רק כאשר אנחנו נקיים מקלקול. אבל מכיוון שאדם הוא ייקח לו זמן עד שהוא יגיע למקום הנקי הזה, לכן הקדוש ברוך הוא צמצם את האור. קל גם להבין גם את זה. אבל זה מחייב חשיבה קצת, מה שנקרא, מחוץ לקופסה. אנחנו רוצים לחשוב מחוץ לקופסה? כן. זה מאוד פשוט. הנשמה שלנו,
החוכמה שיש לנו. כן? איפה היא באה? החוכמה שלו זה חלק מחכמת אלוקים. לכן כשרואים אדם חכם, מברכים שחלק מחוכמתו לבשר ודם. נכון? אלוקים נתן בנו חלק מחוכמתו. אז אם יש בנו חלק מחוכמתו של הקדוש ברוך הוא, כן? עד איפה החוכמה הזו יכולה להגיע? עד איפה לא? נכון? עד איפה לא? אם יש לנו חלק מחוכמת אלוקים, למה שיהיה טיפה? שיהיה שתיים. שיהיה ארבע. כאילו, יש איזו מוגבלות לחוכמה הזאת? אין לו שום מגבלות. נכון? כשדיים יש לנו חוכמת אלוקים, אז הוא באמת יכול להסתכל על המציאות כמו שאלוקים מסתכל עליה. הוא יכול לדעת כמו שאלוקים יודע. או בוא נאמר, הרבה יותר ממה שהוא יודע היום. וזה מה שהיה בבריאת העולם. בבריאת העולם אלוקים ברא את האדם עם חוכמה אינסופית. לא אינסופית, חוכמה גדולה. אור שבעת הימים מאיר בתוכו. כן? והאדם הראשון, יש בתיאורים בחז"ל, היה גדול מסוף העולם ועד סופו. גובהו ורוחבו וכו', כל מיני תיאורים שבאים להמחיש לנו שהיה בו משהו אלוקי. אחר כך אדם חטא. העסק הזה, מה זה חטא? הוא חשב שהוא אלוקים. כן? והייתם כאלוקים, עד היותו עברה. זה מה שהנחש אומר לו. ואז מורדים לו את הכוח. אבל הפוטנציאל קיים. זה בתוכנו, הפוטנציאל. אלוקים גנז אותו לעתיד לבוא. גנוז, זאת אומרת, הוא קיים בתוכנו, בפוטנציאל. מי שזוכה כבר היום לממש את העתיד לבוא, אז הוא יכול להיות נביא. אלוקים צמצם את כוחו בתוכנו, נכון? כן או לא? כן. יפה. אבל זה קיים בתוכנו משהו, משהו אלוקי מצומצם. משהו האלוקי המצומצם הזה שקיים בתוכנו, הוא קיים. הוא קיים, רק כשאדם חטא, אז הוא אומר לו, כדי שלא תעשה שטויות, לא ניתן לך את כל הכוח ביד. כמו שאתה אומר, יש לי בבית מכונית. אני לא אתן לבן שלי הקטן, אני לא גם מכונית. למה? לא בגלל שאני נגדו, בגלל שאני אוהב אותו. הוא לא יודע להשתמש בכוח הגדול הזה. הוא ידרוס, הוא יעשה תאונה, נכון? איתן לו את זה כשהוא היה ראוי. אם איתן לו את זה קודם, הוא יעשה עם זה נזק. פשוט, נכון? לא ייתן לו גפרורים ביד. זה כוח מאוד טוב גפרורים בבית. אבל אם ייתן אותו למישהו שהוא לא יודע להשתמש בהם, יעשה נזק. הוא אומר, הוא בראתי לך, יש, זה שלך. זה שלך, אור שבעה, זה מי נמצא בך? הנשמה נמצאת בך. כל אחד נוצר עם הנשמה. לכן יש במוח שלנו, ובדנ"א שלנו, הרבה מקטעים שהמדענים לא יודעים להסביר אותם. אתם מכירות את זה? לא מכירות. נסביר. איך הגוף שלנו חי ומתפתח? כל תא משכפל את עצמו, נכון? יש בתוך כל תא את המידע הגנטי שלנו, נכון? שממנו מתפתח כל תא, וכל תא משכפל את עצמו עם המידע הגנטי, נכון? לא חידשתי לכם כלום, למדתם את זה בתיכון. ברצף ה-DNA של הבן אדם, יש הרבה קטעים שאנחנו יודעים מה הם עושים. אבל יש הרבה קטעים ב-DNA הזה שמשתכפלים כל פעם מחדש, כל פעם משתכפלים מחדש, שאנחנו לא יודעים מה עושים איתם. אף אחד לא יודע למה הם קיימים. והם קיימים. והגוף הוא חסכן, הוא לא מבזבז אנרגיה סתם. אבל בכל פעם שתא משתכפל, הוא משכפל בתוכו עוד המון חלקים שאנחנו לא מבינים למה הם משמשים. אף אחד לא יודע למה הם משמשים. זה כמו שכל אחד יודע שאנחנו נולדים עם מוח, אנחנו משתמשים בחלק מאוד קטן שלו. יש חלקים במוח שאף אחד לא יודע למה הם משמשים. אבל הם קיימים בתוכנו. כל תינוק נולד עם המוח הזה, ועם היכולות האלה, ועם הפוטנציאל הזה, והוא לא ממומש. כן? וחכמינו אמרו, כשנולד האדם, הוא נולד עם כל הכוח הזה ממומש. ואז אמרו לו, אוקיי, עכשיו תתחיל. וכמו שתינוק שנולד עם ירושה של מיליון דולר. שהוא קטן, נותן לו צעצוע בשקל. טיפה יותר גדול נותן לו מוכנית עם שלט ב-10 שקל.
כשנהיה יותר גדול, נותנים לו אופניים שוחלות ב-50 שקל. כשהוא גדל, כשהוא ממש ראו, נותנים לו את החשבון בנק. כן? אז החשבון שייך לו כשהוא נולד. כשהוא נולד כבר היה לו חשבון רשום על שמו. אבל המיצוי שלו הוא לפי רמת ההתפתחות. אם בגיל 18 הוא יהיה זולל וסובה, יגידו, חביבי, אתה יודע מה, יש לך חשבון, אבל אתה לא תקבל אותו. אחרת אתה תהרוג את עצמך לדעת ובשחרות שלך. חכו לו עד שהוא יתאזן ואז יתנו לו. או יתנו לו זה בתשלומים. ברור. אור שבעת הימים העיר בתוכנו בשבעת ימי בראשית. היה לנו את האור הזה. יכלנו. בגמרא יש הרבה סיפורים על תנאים שהשתמשו באור הזה. כל נביא השתמש באור הזה. והיו בעם ישראל נביאים ונביאות כפליים כיוצאי מצרים. זאת אומרת, מה זה? 60 ריבו נביאים, 60 ריבו נביאות. 60 ריבו זה מספר שבא לומר כמעט כל העם. זה 60 ריבו זה מספר עם קוד, כן? 60 ריבו זה עם ישראל. 60 ריבו נביאים, 60 ריבו נביאות בעם ישראל, שמימשו ביום מן הימים את הכוח הזה. הביא אותו מן הכוח אל הפועל. הוא קיים. זה הכוח של האבות, של האימהות, וזה גם הכוח של הנביאים, של החכמים. ועיקר העבודה שהייתה, היו מה שקרה תלמידי הנביאים, אנחנו מכירים, נכון? וכשנחרב הבית, הכוח הזה נלקח מאיתנו. ונשמר, שמור בספר הזוהר, בספרי הסוד של עם ישראל, שהוא לא נאבד, הוא קיים, הוא קיים, רק שבגלות לא יכלנו לממש אותו. פשוט נלקח, היינו בגלות. איננו, כמו שנאמר על משה רבנו, שכל התקופה שהיינו במדבר 40 שנה, איבד משה את כוח הנבואה שלו. למה? כי ישראל היו נזופים. עד ט"ו באב של השנה ה-40, רק אז חזר אליו הדיבור. אבל עד אז, כל התורה כולה, מפרשת שלח עד חוקת, 39 שנה, דממה. אין ביום הראשון משה לאמור, אין כלום. 39 שנה, שקט. למה? כי עם ישראל היה נזוף. ואחת המרגלים. אז גם משה לא קיבל כלום. הם מסתובבים במדבר, רק המקלטים סגורים. רק כשהם חוזרים לארץ, אז נפתח הכל מחדש. ואז בט"ו באב חוזר הדיבור למשה רבנו, וחוזר החיבור, וזה מתחיל להיות מופעל מחדש. ככה היינו בגלות. 1900 שנה היינו כאילו מנותקים מהנשמה שלנו, מהכוחות הפנימיים שלנו. היינו נזופים, וחרף השם בחיים, ולא יהיה מטר. וכי משליך אותנו באף ובחמה ובקצף גדול, וישליכם על ארץ אחרת כיום הזה. כשהוא משליך אותנו, הכוח הזה לא בא לידי ביטוי. אין שמחה באומות העולם, אל תשמח ישראל על גיל בעמים. אם אין שמחה, אין שכינה ששורה. היינו במצב שבו כל הכוחות האלה היו מוקפאים. מוקפאים חוץ מיחידי סגולה ממש, בודדים שזכו ממש להיות מחוברים אל הנשמה, זה בודדים, בודדים שהיו בודדים, כל השאר, כלום. אנחנו מכירים, רבי יוסף קארו כתוב, יש לו סיפורים על האריג, יש סיפורים על השלה הקדוש, על בעל המגלה העמוקות, יש כמה אנשים על הרעבד, אנשים מיוחדים שאנחנו יודעים שזכו לחיבור הזה. בחוק, אומר רבי חיים ויטל בהקדמת ספר עץ חיים, בכל דור ודור היו אנשים כאלה. אבל הוא מספר על הארי, הוא אומר, הארי ז"ל היה בצפת 2.5 בערך. הוא אומר, כל מה שהוא לימד אותנו, זה בלתי הגיוני שבן אדם מסוגל בכלל ללמוד. הוא היה מדבר, כמענה מתגבר, ובחינה ראשונה פוסק, כל מה היה שופע התורה. הוא אומר, הוא למד בהתמדה גדולה, אבל הלימוד היה חסר פורפורציה למה שהוא לימד. כי זה הכל נביאה נשמתית. אדם, יש לו נביאה פנימית, נביאה נשמתית, אז היא כל הזמן שופעת. והוא היה אומר לתלמידים שלו, אני משתדל לחפש איזושהי דרך כדי ללמד אותך מעט ממה שאני מקבל, אבל אם אני אגיד לך כל מה שאני מקבל, אתה לא תכילו את זה פשוט. אז הוא נתן לנו טיפה מנהיה ממה שהוא היה מקבל. מה זה הדעה מקבל לזה? זה פשוט, רק כשאדם מתחבר לאור הנשמה שלו, אז הוא הופך להיות מעיין של שפע רוחני. כן? זה מה שהאריזל עשה.
אם כתוב רבי יוסף קארו, כתוב על צדיקים אחרים, שהגיעו להבנות מופלאות, בלתי נתפסות בכלל. אתה לא מבין איפה זה בא להם. אבל אנחנו יודעים, זה הפירוש של האור שבעת הימים. של האור שאדם זוכה להיווצר איתו. להיווצר, נשכח, עכשיו תמיד יש את הפוטנציאל הזה. זה גם קורה אגב לעם ישראל, גם עם ישראל קורה, זוכה במעמד הר סיני לקבל את המדרגה שכתוב שמי גילה רז זה לבנאי של מלאכי השרת. זאת אומרת, הם הגיעו לאיזו מדרגה רוחנית של מלאכי השרת, ועשה אתכם לכנפי נשרים ואביא אתכם אליי, כולם חווים איזו מדרגה רוחנית מאוד עליונה של נעשה ונשמע, שזה באמת לא המדרגה שלהם, אבל לוקחים אותם לשם. מוריד הקדוש ברוך הוא טל חיים שעתיד להחיות בו מתים מימת המשיח. מביאים משהו כזה עליון של ימות המשיח לשם, הם חווים לרגע את ימות המשיח, הם חווים לרגע את המדרגה הכי גבוהה, כן? ואז הם חוזרים לאוהל, לחטא העגל. אבל החוויה הזאת של הנה זה קיים בתוכנו, הנה כל עם ישראל נביאים, הנה כל עם ישראל מגיעים למדרגה של חיבור נשמה. כן? יש, קיימת. היא קיימת בתוכנו, עכשיו מורידים אותך לקרקע, עכשיו תוציא אותה מן הכוח אל הפועל. אבל החוויה הזאת הראשונית של מעמד הר סיני היא הכרחית. כי בלעדיה זה הכוח לא קיים. הוא לא בידי מימוש. קודם כל הכוח נוצר, הוא קיים בתוכנו, עכשיו הוא גנוז, כמו גרעין מתחת לאדמה, תשקיע אותו מים, תן דשן, שמש, חום, זה, ויצמח. הוא קיים, הוא קיים גם אם הוא לא פרח, הוא קיים. ויש כאלה בודדים שזוכים שזה יפרח, ובדורנו זה ממש, ממש קיים בעוצמה גדולה, הכוח הזה. הוא, מה שלא היה בדורות קדמונים, בדור הזה זה פשוט כמיין המתגבר, אנחנו נראה שאני לא פוסק. אני רק אספר לכם שפעמים רבות אני נפגש באנשים שבאים אליי עם כוחות כאלה רוחניים. הם מבועלים אגב. הרב, מה עושים עם זה? איך אני מתמודד עם זה? כאילו, אנשים שהם מדברים עם מישהו ומיד קולטים את כל התמונה שלו. הם לא יודעים מה עושים עם זה. הם לא יודעים איך מגיבים עם זה. כן, וצריך להסביר להם איך משתמשים בכוח הרוחני הזה. אתה מתפלא, כי אני כרב אומר לכם, עכשיו אני מתפלא על הכמות הגדולה של אנשים שיש כאלה. זה המון אנשים. אנשים, אתה פוגש אותם, אתה רואה את הכוח הפלאי הזה, ואתה רואה שזה לא מה שהיה בדורות עבר. בדורות עבר הוא היה אחד מיני אלף, אבל בדורות עבר זה קורה המון. עכשיו, לא באים אליי. כי אני הבן של הרב אליהו, אז אתה אמור להאמין בזה משהו. אבל זה כוח פלא כזה. אספר לכם סיפור, סיפרתם לכם, לא זה, אספר לכם, ממש בטוח. סיפר לי מישהו, הייתי בשבוע שעבר ביישוב חמדת, מספר לי יושב ראש הוועד שם, הם היו בטיפולי פוריות, הוא ואשתו וכו', ויום לפני הטיפולים, הוא מתקשר לרב אליהו, לאבא, לבקש ברכה. אז הרב לא ענה, ענה המזכיר. הוא אומר למזכיר, תשמע, ככה וככה עניין. ואז הוא שומע את הרב, הוא אומר למזכיר, מהרוק, תגיד לו, לא צריך טיפולים, הכל בסדר. הוא לא שמע, הרב כאילו שמע את הטלפון מרחוק. אז הוא אומר לו, הרב, אבל אני, אתה יודע, אני הרבה שנים מחכה. הוא אומר למזכיר, תגיד לרב, שהרבה שנים אני מחכה ואין ילדים. ויש טיפולים עד שכבר הגיע סוף סוף התור. הרב אומר, תגיד לו שלא צריך ללכת לטיפול, הכל בסדר. הוא אומר, ככה כמה פעמים עד שכאילו, חשבתי שדו שיח, שהרב לא מבין אותי ולא זוכר וכו'. עד שקלטתי שהרב אומר, אל תלך לטיפול. אומר, והלכנו לבדיקה, והסתבר שיש לי בריאון. אומר, אנחנו לא ידענו, אבל כבר הרב ידע. איך אדם יכול לדעת דבר כזה? יש המון סיפורים כאלה. היה איזה יהודי אחד שסיפר לי
מאילת. אתכם סיפורים, זה לא יגמר, כן? סיפר לי, הוא אדם חילוני, היה מול של עיתון באילת, קראו לו קובי. הוא סיפר לי שאשתו הייתה בהיריון של שלישייה, והרופאים אמרו לו שהוא נצטרך את הפלה. אז הוא בא מאילת לתל השומר, ובדרך הם עברו דרך איזה בנק לעשות איזה סידור מאילת, והפקידה אומרת לה, לאשתו, למה את עצובה? היא אומרת, תקשיבי, אני בהיריון, יש לי שלישייה, ואני צריך לעשות הפלה, להוריד את דילוז, זה נקרא, להוריד לתינוק אחד, ואני לא יודעת, והלב שלי אומר לי לא. היא אומרת לה, בוא נשאל איזה רב. אז הפקידה אומרת לה, בסדר, הפקידה מתקשרת לרב, הרב, יש פה איזו אישה ש... כך וכך. הרב אומר לה, תן לי לדבר איתה. ואז הרב שואל את האישה, מה יש לך, בנים, בנות? היא אומרת, לא יודעת. אז אני אגיד לך, יש לך שלוש בנים, שלושה בנים, את לא צריכה לעשות דילול, אין שום צורך. תשמרי אותם, בעזר השם, יוולדו בריאים ושלימים ושמחים. היא יצאה משם, לא השתתתייה. הלכה יחד עם בעלה לבית חולים, אמרה, נעשה דילול. קיצר, הוא מגיע לבית החולים, מלבשים אותה, מארגנים אותה, עולה על שולחן הניתוחים, ואז בעלה אומר לה, את שלמה עם זה? היא אומרת, לא, לא. אומרת, יודעת מה נעשה? בואי נלך לרופא, נבדוק. אם יש שלושה בנים, כנראה שהרב הזה יודע מה שהוא אומר. קיצר, יורדת מהמיטה של, של החדר הניתוחים, מתלבשת, רופאים, מה? וחזרנו לאילת, אמרנו שיש רופא באילת, יש לו אולטרסאונד. ואז הוא מתחיל לבדוק, אומר, יותר מדי ידיים ורגליים יש פה, אבל... מתחיל לבדוק, אומר, אחד בן. טוב. בודק, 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 ואנחנו ככה במתח, אומר, השני גם בן. ובודק, אחרי זה, חצי שעה, אומר, גם השלישי בן. אמרנו שהרב הזה מבין מה שהוא אומר. והוא מספר לי ככה, חיכינו תשעה חודשים, כל פעם הרב חיזק אותנו בטלפון. אז הם נולדו שלושה בנים, כבר היה להם בר מצווה. איך הרב יכול לדעת דבר כזה? שזה, יש אלפי סיפורים כאלה. איך מסוגל לדעת דבר כזה? זה בדיוק מה שכתוב, שכשהאור הנשמה מאיר, האור האלוקי, הנשמה שהיא חלק אלוהי מעל, מאיר בתוכך, אתה מסוגל לראות הכל. אתה מסוגל לראות הכל. סיפרה לי נעמי, המזכירה של הרב. היא אומרת, השנים אני הייתי מזכירה של הרב, אף פעם לא קלטתי מה קורה איתו. היא אומרת, פעם אחת, הבן שלי כאב לו הבטן, אנחנו לבית חולים, נכנסו לחדר מיון, צועקים לי, דחוף, אפנדיציט, וזה, זה, זה, זה. מיד הזעקה בבית חולים, הרופאים לחדר ניתוח, ולוקחים את הבן שלי, שימים אותו על הגלה, ו... רצים במסדרון עם הילד לחדר ניתוח, ניתוח אפנדיצית. ואני ככה בדרך, תוך כדי ריצה, אומרת, אני רוצה איזו ברכה מהרב, מתקשרת לרב, אומרת לו, הרב, כך וכך. הוא אומר לה, זה טעות, הרופאים טעו, הוא לא צריך ניתוח, זה טעות. היא אומרת לה, הרב, אבל שפריש פה כמה רופאים, וכולם אומרים, טעות, טעות, לא צריך ניתוח, מישהו פה יתבלבל, זה טעות. וככה... מספר, קיצור, היא אומרת, לא יודעת מה לעשות, הרופאים מעיצים אותה, פיקוח נפש, והרופא, הרב אומר לה, זה טעות. היא אומרת, למזלי, אנחנו בפרוסדור, ואני רואה איזה קרוב משפחה, שלא בבית חולים, שהוא רופא. ואני עוצר אותו, אומר לי, מה את רצה? אז אמרתי לו, אומר, חכי רגע. הוא לוחץ על הבטן של הילד, אומר, זה טעות, הוא לא צריך ניתוח. זה טעות. את, אומרת לו, מה אני אעשה? אומרת, תבקשים צילום לפני ניתוח. ואז הכל יהיה בסדר. היא באה לחדר ניתוח, היא אומרת צילום, היא אומרת לה, אין זמן, זה פיקוח נפש, עוד רגע מתפוצץ. צילום. צילום, את חסרת אחריות, בסדר, צילום. עושים צילום, ו... מסתבר שטעות. עכשיו, שוב, איפה זה בא הכוח הזה? זה כוח שמגיע מהנשמה, זאת אלוקים כן רואה.
ולך יש נשמה אלוקית. תתחבר אליה, תוכל לראות. זה משהו הסיפורים מהבית. זה סיפור טרי מאתמול. יש פה בחור, קוראים לו הרב רונן יצחק, הוא ראש כולל פה. בעיקר כולל רב פעלים. ישב אצלי אתמול, סיפר לי סיפורים על הרב. הוא היה סיפורים שלא יאומנו. אבל סיפור אחד אומר, אני אספר לך. יש לי, אין לי חברותה, של הבן שלו, גילו גידול מאחורי האוזן. בקיצור, דחוף, בית חולים וזה. ואז אשתו אומרת לו, לך לרב, לך לרב, תקבל ברכה. הוא אומר, בקיצור, הוא מגיע לרב, הרב מסתכל עליו ואומר לו, הכובע שאתה הולך איתו, הוא יותר מדי רחב עם השוליים, בשבת זה יכול להיות אוהל. אומר לו, הרב, זה לא הבעיה, קודם כל תשנה את זה. מה אני משנה? אומר לו, כך וכך הסיפור, הוא אומר לו, שום דבר, לך לבית שלך, תחליף מזוזה בחדר של הילד, שם המזוזה שם הפסולה. אומר לו, המזוזה הפסולה, רק תחליף את המזוזה בחדר של הילד, הכל יהיה בסדר. אומר, קבעו לבן שלו ניתוח בשעה 10, הוא רץ, אשתו אמרת, תעשה מה שהרב אמר. הוא רץ לבית החולים, לבית, מחליף את המזוזה, מגיע לבית החולים, אשתו אמרת לו, אל תמהר, דחו את הניתוח, כי אין. קיצור, דחו שעה, שעתיים, אחר כך דחו לאחרי הצהריים, אחרי הצהריים כבר אין, תבוא מחר. בוא למחרת, מסתכלים מרד, אמרו, תשמע, הנפיחות ירדה, חכה, חכה, בוא נבדוק. אבל אחרי 3-4 ימים, נלמה הנפיחות, אמרו ללך הביתה, לא צריך ניתוח, לא צריך כלום. וראיתי בחוש, מה זה הדבר הזה? מה זה הדבר הזה? מאיפה זה מגיע הדבר הזה? זה שיש לאדם כוח שמתחבר לנשמה. מתחבר לנשמה? קורה. ויש לי עוד מיליון סיפורים. כן. בשיעור הקודם לפני פורים, אז הרב דיבר על הקולות הפנימיים שיש בתוכנו. הוא אמר שהשלב הראשון זה להכיר בכוחות, להכיר בזה שהם נמצאים. ואז אחרי שאדם נגיד מכיר ויודע שהם נמצאים בתוכו, מה הוא אמור לעשות איתם? כאילו הם קיימים והם כל הזמן. כדי שהם יפעלו צריך כמה תנאים שכדי שהם יפעלו. והתנאים הם ידועים, חכמינו אמרו לנו מה התנאים, איך להפעיל אותם. אבל למשל, אין השכינה שורה עליה בתוך שמחה. יש ספר שלם שתכליתו ללמד אותם איך להפעיל את הכוחות האלה. קוראים לו מסילת ישרים. הספר הזה כתוב, מתחיל מזה זהירות ונגמר ברוך הקודש. הספר הזה הוא הספר שמסביר למדם איך להגיע, מה צריך לעשות. אבל בגדול זה זהירות, זריזות, נקיות, טהרה, קדושה. יש הרבה דברים שצריך לעשות אותם, הם לא בשמיים, זה בהישג יד של כל אחד מאיתנו. זה לא, אין, אני ממש כאילו, שיעור שעבר הרגשתי שהשיעור הזה ממש כאילו מתחיל להסביר לי כאילו את הכיוון מה אני עושה עם כל הקולות האלה, ואז הם בסוף נמצאים והם כל הזמן תוקפים אותך. לא תוקפים, למה תוקפים? כי הם תוקפים, הם כל הזמן... הם לא תוקפים, הם מאירים בנו. אם אנחנו מרגישים שהם תוקפים, אז אנחנו כנראה לא בשלום איתם. וצריכים בשלום איתם, הם לא נגדנו, הם שלנו. וצריך פשוט לדעת להכיל אותם ולהקשיב להם, לדעת לברור את מה שבונה, מה שלא בונה. זה כמו שכל, כמו שאנחנו לא אוכלים את כל האוכל שיש על השולחן, אלא רק מה שמתאים לנו. למרות שהכל ראוי לאכילה, וטוב ומתאים וכשר ומהודר. אדם לוקח מה שהוא צריך כדי שייבנה, לפי היכולת והכמות האכלה. וגם זה, כל הקולות האלה הם קולות שהם מונחים לפנייך, או לפני כל אחד מאיתנו. ואדם צריך לדעת לפעול איתם ולהפעיל אותם בתוכו. זה דוגמאות שאני מביא, זה כדי להראות איך זה עובד. איך זה מופעל, איך זה מומחש, איך זה פועל, איך זה משפיע. מה זה פועל? כן. מייחסים לקולות האלו, כאילו אומרים שזה סדרה אחר, כאילו שזה יצר הרע, שזה
כאילו, אם אני איתך במה שאני הבנתי, זה קולות ש... אם נגיד אני מתפללת, אז זה קולות של את לא מכוונת, את סתם משחקת אותה, כל מיני קולות שפשוט לא עושים לי טוב, שהולכים, כאילו, זה נשמע שהם הולכים נגדי, שהם הולכים... אז יש בעולם גם קולות כאלה. ובשביל אנחנו נמצאים בעולם הזה כדי לדעת מה מותר ומה אסור. איזה קולות אנחנו מותר לנו לשמוע? איזה קולות הם קליפות שצריך להיזהר מהן. תמיד יש קולות, כן? כשאדם נאחז בפרי, הקליפה נופלת. אם מדברת על תפילה למשל, אז השיטה היא לא לחשוב על הקולות האלה ותחול לדון בהם מניע ראויה או לא ראית פלמלמה. לא. את מתפקדת במילים של התפילה, ואת יותר רוצה שהשם ייתן לעם ישראל חוכמה ולעבדת, את יותר רוצה שהעם ישראל שיבן אבינו תורתך, יותר את רוצה שהעם ישראל יסלח לו, סלח לנו. את מתפקדת בתוקף, בטוב, ולא בקליפה. לא מתעסקים עם הקליפות. מתעסקים עם הטוב, מתעסקים עם האור. אז גם אם את נהיה היום תתפללי ב-50% ריכוז, זה מצוין. ורק 50% תפילה כיוונת, זה גם מצוין. ומחר תעשי 60% ו-61% וכו', ויהיה טיפה מירידה, אחר כך תהיה אחר כך עוד עלייה. וכך, לאט לאט את מתעצמת בכוונה. את לא דנה את עצמך האם אני צדיקה או לא צדיקה, אם אני גאונית או לא גאונית, האם אני וכו'. לא, את לא מסתכלת את עצמך במראה. את פועלת. לא מסתכלת על עצמך בחוץ, את לא חוצנית, את מפנים. והם חכמים, הם אומרים משפטים, כאילו כל כך מתלפפים כאלה, שהם לא באים לך ואומרים לך אתה רע, הם כאילו באים ואומרים אתה... עטוף בצדקות, אין יותר יצר רע, אמרה אומרת, יצר הרע הכי גדול של האדם, יש לו שם. קוראים לו צפוני. למה צפוני? לא יודע שאתה, הוא משהו צפון בתוך ליבו של האדם, והוא יושב, כתוב, בליבם של צדיקים, בעיקר. הוא מבלבל אותם. וזה המון עבודה לדעת להיות ישר. כאילו, לא לתת לעשות אותנו מדרכנו. כמו שאדם נוהג באוטו, נוסע באופניים, או נוסע בספינה. יש לו... כיוון נסיעה, והוא לא נתן לגלים למשוך אותו ימינה-שמאלה, או לרוחות, למשוך אותו ימינה-שמאלה. הם קיימים הרוחות, כשהם לטובתך, תשתמש בהם, כשהם לא לטובתך, תשמור על הרגל בידיים שלך. אבל אלה קולות שקיימים בתוכנו כל הזמן. כשלא צריך לתת להם מקום בכלל, כאילו... לא להתעסק איתם בכלל. לא להיכנס אותם למסע ומתן. אם אני ראויה או לא ראה להתפלל. אל תיכנסי בכלל למסע המתן, תתעסקי בתפילה. האם מסתכלים על הלא? אל תסתכלי, אל תחשבי על זה בכלל. זה הכל רעשים, רעשים מפחידים, שבסדר גמור. זה שהם קיימים זה לא נורא. הם קיימים לכולם, גם הצדיקים הגדולים ביותר הם באים להפריע. רק הם לומדים איך להשתיק אותם. אם אתם רוצות עצה מעשית, העצה המעשית הכי פשוטה לכל אחד מאיתנו, זה פשוט להתמקד בצד הרוחני שלו. זאת אומרת, כל מה שקשור לנגיד לכוונה בברכות. הברכות עם אלה אתם מברכות, אבל לכוון בברכות, לכל מילה, זה דבר שהוא, או לכל מילה בתפילה, או לכל רגע של להרגיש את נוכחות השם בכל רגע, בכל מקום, שזה עבודה רוחנית. זה המלאכה החשובה שהיא מביאה אותנו למקום הנכון. שוב, המחשבות הטובות על עם ישראל, העין הטובה לארץ ישראל, להיות שקוע באהבת ישראל, כל מה שנאמר לכם זה מסילת ישרים, כן? וכמובן, להיות זהיר, לא להציף את הרוף לנו במידע מבלבל, כן? יש הרבה מידע מבלבל. אם אדם מציף אותו, מציף את הראש במידע מבלבל,
הוא לא מסוגל לכוון לתפילה, הוא לא מסוגל לכוון לברכות. אדם, מה? כמו מה נגיד, לראות כל מיני סדרות בטלוויזיה. זה מידע שאין לו שום רלוונטיות, הוא סתם יוצר איזה רעש בראש, כן? והראש עסוק שם. כשהוא מתפלל, הראש במקום להיות מכוון לתפילה, הוא מכוון ל... סתם להבל. ברור? זה סוג של יצר רע כזה. הוא עלי, יצר עלי הכי גדול שיש לאדם, שהוא מתלבש בענווה, או בחולשה. אנחנו מספרים שהאור הגדול ביותר שהיה לאסתר המלכה, היה כשהיא אומרת, אלי, אלי, למה עזבתני? מה שאת מתארת, כן? שהאדם מרגיש כאילו אין לו שום הערה רוחנית, כאילו אלוקים עזב אותו לגמרי, נכון? אלי, אלי, למה עזבתני? זה הרגע שבו הגיע להשראת השכינה הגדולה ביותר. וגם כתוב, יש בסיפורי הבעל שם טוב, על התלמיד שלו, שפעם אחת הרגיש בתפילה שאין לו שום מוחין. ורברוך ממז'בוז, כן. והוא התאמץ בכל כוח, לפחות לכוון לפשט המילים בתפילה. וכשהוא סיים, בא אליו הבעל שם טוב ואמר לו, התפילה שלך העלתה את כל התפילות. אמר לו, רבי, מה אתה צוחק עליי? אני בקושי צריך לכוון את המילים הפשוטות. אמר לו, זה מה שנלחמת לכוון את המילים הפשוטות שלך, זה מה שתיקן, סיפר לו מה הוא תיקן. כי זה באמת נכון. זאת אומרת, רגעי העלייה הם רגעי הקושי. כן? הרגעים שאתה מתמודד עם ה... במלחמה הקשה ביותר, לשמור על הראש, לא ליפול, לשום מחשבה, מי אני, מה אני, אני לא רואה, כן, לקחו לי המוחין, שטויות. אתה עושה את העבודה לעלות. וזו עבודה מתמידה. אדם זוכה, זה קורה. אני מספר לכם, אני ראיתי את זה. עכשיו, גדלתי בזה. והרב תמיד היה מספר שהוא ראה את זה אצל הרב אבא סאלי. יש לו אין סוף סיפורים, ותמיד היה אומר שזה כל אחד יכול. אני חוזר ואומר לכם, וזה הדבר, המידע הכי משמעותי, זה נמצא בתוכנו, נוצר בנו כבני אדם בשבעת ימי בראשית, גנוז בשבילנו. עם ישראל הפעיל אותו במעמד הר סיני, הפעיל אותו בשירת הים, הפעיל אותו בהרבה הזדמנויות. 60 ריבוא נביאים, 60 ריבוא נביאות, זה היה בתוכנו. נלקח לנו מאיתנו בגלות, חוזר אלינו עכשיו. הוא חוזר, אני מכיר אנשים, חוץ ממה שראיתי בבית אבא, מכיר אנשים שיש להם את הכוח הזה. מכיר הרבה. וזה פועל וזה עובד. לא בדבר התחיל של אנשים, זה מדבר על עצמנו. אנחנו צריכים להפעיל אותו עוד יותר. אתם בדור יותר קרוב לגאולה. לכם הכוח הזה יותר חזק מאשר בדור שלי או בדור שלפניי. אצלכם זה צריך להיות פי שתיים יותר חזק. רק צריך לדעת, להתמודד עם המניעות, לתת לכוח הזה לצמוח. שוב, מתוך שמחה. אין השכינה שורה, אלא מתוך שמחה. אלא מתוך שמחה של מצווה. היא רצון שבאמת נזכה להפעיל אותו. להפעיל אותו בתוכנו, לטובתנו, לטובת העולם כולו. שאלות? אין.